אי אפשר מי שמצופנו שומעים איזה מבטא, בואו רק נספר שאתם באמת עליתם מברזיל, ההורים שלכם במסגרת פרויקט של עלייה, עלו לארץ, באו לעבוד כאן בכפר הזה ואתן איתם מאז כאן. אנחנו נמצאים כאן ליד מבנה שגם כן נדמה שבאמת חטף פגיעה רצינית מהאש, אולי קודם ניכנס אליו, אבל גם תגידו לנו מה זה בדיוק המבנה הזה? זה גרו פה בעצם, גרו פה הבנים הברזילאים שבאו ללמוד פה ובעצם להכיר את הארץ, וזה מה שקרה בעצם, לא נשאר כלום, 20 בנים שלא נשאר להם בית, הם אמורים לעזוב עוד 10 ימים לברזיל, קנו כבר מתנות ולא נשאר שום דבר, אין להם אפילו, יש להם רק את הבגד על הגוף ושום דבר מעבר לזה. אתם התקשרתם למישהו, סיפרתם למשפחה, לחברים, מה בדיוק קורה כאן? הם התקשרו אלינו, הם שמעו שקורים דברים והתקשרו אלינו פשוט. אנחנו לא יודעים אפילו מה להגיד. וכמו שאתם רואים, לא נשאר זכר מהמקום הזה. הקירות עדיין מתפרקים ואנחנו עדיין בשוק, זה ידידים שלנו, זה חברים שלנו שגרים פה ולא נשאר שום דבר. מוזר לחשוב בכלל שביום חמישי פשוט הכל היה מושלם. זהו, אנחנו נכנסנו לכאן עכשיו וזה מה שאנחנו רואים. מה היה כאן קודם בעצם? חדרים יפים, זה היה בית משופץ עם חדרים, חדר של חניכים, שפשוט אני זוכרת שהייתי הולכת מהחלון, פשוט הייתי רואה את החדר שלם עם ארונות ומיטות והכל, ועכשיו פשוט אין כלום, פשוט כלום. היה פה מלא דברים והיה פה גם ארון, פשוט אין פה כלום יותר. זה מדהים אותי איך שאש יכולה לעשות דבר כזה, כאילו תסתכלו, אין כלום, פשוט היה פה ספה גם, אין כלום, פשוט זה לא בסדר. אתם ידעתם שתתפנו, שהיה לכם איזה ספקות, או שחשבתם אולי בכל זאת למרות האש, למרות תעזרות להישאר כאן כי זה הבית, או שהיה לכם ברור ש... לא, היה לנו ברור שנצא לחצי שעה ונחזור, אנחנו רגילים שמפנים אותנו לחצי שעה וחוזרים, לא חשבנו שנשאר פה כל כך לא. זה לא משנה כמה המשטרה אומרת שאסור להיכנס, היינו חייבים לחזור ולראות במו עינינו, כי שמענו כל כך הרבה דברים בשבת שכן נשרף, לא נשרף, עד שלא רואים, לא באמת מעכלים את מה שקורה, לא באמת אפשר להבין את הגודל. אני מניח גם שאחד הדברים הראשונים שעשיתם, שהגעתם לכאן ליישוב, זה היה ללכת הביתה לראות מה... זה היה ללכת הביתה לראות, הבית השכן לידינו לא נשאר בו זכר, לא נשאר בו שום דבר, אצלנו זה הגיע עד לתריסים, הכל נשרף ולא נכנס אלינו הביתה. אנחנו עדיין בשוק. החדר היחיד שנשאר באמת, אתם תוכלו לראות לבד, זה חדר שהיה בעצם של תלמידים שעזבו כבר בוגרים, שלומדים כרגע בישיבה, וזה החדר היחיד שנשאר. כן, אז באמת, אתם יודעים, סיוון, בכל האירועים הגדולים האלה, באמת, בכל הסיפורים המטורפים האלה, שבאמת לפעמים קשה לתפוס ולהקל, יש גם באמת מדי פעם רגעים של איזה נס כזה, או משהו שגם אותם לפעמים לא מצליחים תמיד לקלוט איך באמת דבר כזה קורה. אז כמו שראיתם, כל המקום הזה שרוף לחלוטין, הכל חורבן, הכל פיח, הכל באמת נחרח ונשרף. אבל הנה, הבנות כאן לקחו אותנו לחדר אחד של 2 תלמידים ולארון של ספרי קודש, שפשוט האש לא נגעה בו ולא הגיע לכאן. ראיתם, הכל הלך, באמת שרוף לחלוטין, לא נשאר זכר למה שהיה כאן, ועדיין הארון הזה פשוט, את יודעת, נשאר כאילו כלום. אתם גם בטח הגעתם לכאן ואני מניח שהייתם בשוק. נדהמות, באמת, זה חדר שלומדים פה תלמידי ישיבה, וזה החדר היחיד שנשאר. כנראה זה אומר לנו משהו, אנחנו ממש מאמינות בזה, וזה רק מחזק את האמונה שלנו. ומקווים שזה יעורר את עם ישראל שבאמת צריך להתפלל וצריך לבקש גשם וצריך להתעורר. אנחנו עדיין בשוק, אנחנו לא מעכלות עדיין. גדעון אוקו, נודה לך בשלב הזה, בעל הסיור הזה בימין אורד, כפר הנוער הדתי, שבהחלט יצטרך עוד עבודת שיקום ארוכה, מקום שקולט